ריקורדינג. אוקיי, עכשיו נראה אותי בגדול כרגיל. אוקיי, דוקי. יופי. אז טוב היה לראות אתכם בנות. עכשיו אני רואה אתכם בקטנצ'יק יותר, אבל שמחה שבאתם מוקדם קצת לפטפט טיפונת. אני תמיד אוהבת שבאים מוקדם. אבל גם טוב לבוא בזמן, וגם מי שמאחר לא נורא. אז ונקווה שזה לא יפריע יותר מדי. לכן אנחנו יושבים 10 דקות ראשונות, אנחנו תמיד בישיבה כדי לתת לאנשים המאחרים, כי קשה, יש אנשים שקשה עם לגמבול בזמן, אני מבינה את זה. הנה עוד ריקי אחת נכנסת. אוקיי, טוב. אז כרגלנו, בואו קודם נשום קצת טוב, מאימא האדמה, ניקח קצת צ'י מאימא האדמה, תנשמו, איזה כיף, ותכניסו לכם מאב השמיים, איזה יופי. השאיפה דרך האף, ונשיפה דרך האף ודרך הפה, תרגישו טוב ביקום שלנו, בין אימא, אימא האדמה ואב השמיים, כזה כאילו. יופי. והם מביאים לנו צ'י, שזה כוח החיים, וגם נולדנו עם קצת צ'י. והגוף שלנו יש לו צ'י, ואנחנו רוצים שיהיה כמה שיותר, שיהיה לנו יותר כוח, יהיה לנו כוח חיים, לעשות יותר פעילויות. אתם יודעים, עם הגיל, כמה שאנחנו מזדקנים יותר, זה יותר קשה, נכון? אז לכן חשוב להישאר תמיד בתנועה. כן. אז אפילו תנועה קלה כזאת, כן? כמו לעשות מסאז' בידיים, נכון? כיף? למה לא? בידיים עוברים המרידיאנים, סופי המרידיאנים של הלב. הלב מתחיל מפה, עובר על הזרוע עד הזרת. גם המרידיאן השני עובר אל הזרת השנייה. כיף לנו. הריאות שלנו גם כן, איברים חשובים מאוד, הם, המרידיאנים שלהם מתחילים מכן הכתף. אפשר כאן לעשות את זה ככה. ולעבור שוב פעם על הזרוע עד הגדלים, שני הצדדים, כן. יופי לנו. אני מקווה שאתם רואים אותי איכשהו בסדר, קצת קשה לי פה עם המסך הקטנצ'יק יותר. עכשיו את כיס, את מעטפת הלב, שזה פה כמובן, אז גם היא עוברת עד האמה. אז גם דמה אנחנו עושים מסאז', והמעיים שלנו, המעי הגס והמעי הדק, המרידיאנים שלהם מגיעים עד הקמיצה והאצבע. וכשאנחנו עושים מסאז' לכל האצבעות, חשוב גם לעשות בין האצבעות, אוקיי? בצורה כזאת. ושעושים כל עצו, תעברו על הכל, כן, סיבוב מלמעלה למטה, ובסוף תזרקו החוצה כל מה שלא טוב בתוככם. אתם יודעים את זה, כבר דיברנו על זה הרבה פעמים. יש בתוכנו רגשות, לפעמים לא טובים, יש לנו מחשבות לפעמים לא טובות, דאגות, קנאה, לא משנה, מה שיש לא טוב. תזרקו החוצה בתור קומפוסט לאימא האדמה, שתפריח לנו מזה פרחים יפים. וכך תהנו מהמסאז' בידיים, זה נהדר. וכבר דיברתי איתכם שיש גם כן כמה נקודות שנורא נעים לגעת. למשל, עם האגודל שלנו, ממש שלחצו פה במרכז היד. למי שקשה לעשות, לפעמים קשה לכם להתעמל, קשה לכם לתרגל, זה עוזר גם כן, מאוד עוזר. אז הנקודה הזאת מאוד חשובה. תתרגשו בזה גם כן, ממש. זה לא תרגול פיזי, אבל זה תרגול טוב. זה ממש יעשה לכם טוב. וגם אפשר בצד השני, האגודל השני, בצד השני. נדע. והסברתי לכם שיש עוד כמה נקודות. למשל, עושים מכף היד שלוש אצבעות, לוקחים שלוש אצבעות, ובקצה כאן, הנקודה הזאת, לוחצים עליה גם כאן. מאוד חשוב, הנקודה הזאת. לוחצו עליה. נעשה את זה גם בצד השני. פה יש את השעון שלי, אבל
אני אכנס מתחת לשעון, נלחץ קצת, כן. ויש עוד נקודה חשובה, וזה פה, בין האצבע והאגודל, ממש לחוץ חזק, זה טוב נגד כאב ראש וכאב שיניים, וכאב בהרבה מקומות אחרים. אז תתרגלו לעשות את זה. כן, לפעמים אנחנו שוכחים, כואב לנו, כואב לנו, ואנחנו לא זוכרים. תנסו לזכור. כן, יופי פה. והשבוע, ריקי, את מכירה את יהל שלך, החברה שלך. היא כתבה לנו בהודעות שכדאי להקשיב לזה, לאיש הזה בשם שניידר, שהיה עיוור פעם, והצליח עכשיו, עכשיו הוא מצליח לראות. אז הוא דיבר על מה שאני עושה בדרך כלל. אמרתי לכם, אחרי שאתם מחממים את הידיים, לשים את הידיים על העיניים. אבל גם כן מה שהוא הדגיש, שזה לא ממש, אתם עוצמים את העיניים, אבל תשימו לב שזה לא ממש, אתם עושים את זה ככה, שעושים את זה ככה, אז אתם לא ממש נוגעים בעיניים. העיניים נשארות, הן סגורות, אבל אתם לא ממש נוגעים בהן. אז תעשו עם שתי ידיים, תעצמו עיניים. ותנשמו טוב, טוב, טוב. רק אני מציצה כדי שנוכל להכניס אנשים. אבל אנחנו עושים כאילו מדיטציה קצרה. תרגישו טוב, טוב, טוב. זה גם תרגיל נהדר לעיניים. והשניידר הזה, אם יש לכם, אתם רוצים שאני אספר לכם עליו, הוא כתב ספר, והוא עושה המון המון קורסים בכל העולם. הוא מציל המון אנשים. אז יופי, שאני נורא שמחה שאנחנו עושים דברים שגם הוא מאמין בהם. יופי לנו. נשמו פנימה והחוצה. תראו את הלב הגדול שלכם, תעטפו אותו, תחבקו אותו, תגידו תודה ללב הרחב שלכם, הטוב והמטיב. וגם כן, תחבקו את עצמכם, תתרכזו בטוב שיש בכם, איזה איכויות יש לכם, מאוד מאוד חשוב לאהוב את עצמכם, ואהבת לרעך כמוך, זה המשפט החשוב. טוב, נפתח את העיניים עכשיו, ונעבור למסאז' בפנים כרגיל, שאני אוהבת לעשות. גם פה עוברים המרידיאנים, ללסת, כן, העין השלישית, לעשות כזה מסאז' טוב, לעבור על הגבות שלנו, מסביב לאוזניים. גם באוזניים אפשר לעשות, המון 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 מסאז'ים. ופה בקצות האוזניים תמשכו ושוב פעם תזרקו החוצה את כל מה שטוב שיש לכם בתוככם. אז יופי לנו. השרבחווה זה הצ'קרה השביעית. או הצ'קרה של הכתר. מפה אנחנו מקבלים שי מאב השמיים. ופה יש לנו 100 נקודות דיקור. זה מה שהסינים עושים, המון דיקור. וזה שייך לצ'י, לצ'יקונג, לטאי צ'י. וטוב לתפוח על המקומות האלה. זה מונע מחלות, שלא נקבל מחלות. וגם חשוב, גם השניידר הזה, לא האמנתי, גם השניידר הזה עשה לו מסאז'. כן, ועשה מסאז' בראש, אז זה יופי. חשבתי, וואו, נהדר, כן. הוא פרופסור, הוא מורה, אני יודעת, כן. עושה הרבה. כן. יופי. אוקיי. יש הרבה נקודות אחרות. אמרתי לכם, אני אוהבת לעשות כאן מתחת לשפה התחתונה, מעל השפה העליונה, זה טוב למוח שלנו. וגם בקצות האף, גם כן. הרבה מרידיאנים עוברים שם. שלום נתיבה. שלום שלום, אני סוגרת, אני שמה אותך על מיוט, אני לא יודעת אפילו מי את, אבל... אני רק אגיד לך שנה טובה, כי אני ברכבת, לא יכולה להשתתף בצ'יקו ביום הצערי. טוב, תודה, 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 דברי איתי בפרטי, כי את מפריעה עכשיו בשיעור. אוקיי, אז יפה מאוד, אני שמה את כולכם על מיוט מחדש. אנחנו מקליטים את זה, אני מצטערת. אני תמיד נהנית לדבר איתכם, אבל בואו נשתדל לא בזמן התרגול עצמו. בסדר? תבואו מוקדם אם אתם יכולים. אם אתם לא יכולים, אפשר בסוף התרגול אפשר לדבר. וגם, אני יכולה להישאר אפילו עד 5:15, חבר'ה, אני יכולה להישאר אם אתם רוצים לדבר הרבה זמן. ובפרטי, אני מאוד שמחה לדבר איתכם בפרטי. תתפנו אליי לטלפון הישראלי, או בוואטסאפ שלא עולה כסף, בוואטסאפ האמריקאי, הכל טוב ויפה. אוקיי, okay, גם פה בקצות העיניים, מפה, אני אמרת לכם שכל איבר אפילו כאן בפנים
שייך לחלק מהאיברים בגוף. אתם רואים את הצורה של האוזן שלנו? הצורה של הכליות, כן? הפה מחובר לקיבה, הלשון ללב, אבל כדאי לעשות את התרגיל הזה של הלשון. אומרים שעכשיו זה בריא מאוד, כשאנחנו מתבגרים, בריא מאוד למוח שלנו. כן, זה גם מפעיל את המוח. יופי, כן. העיניים יותר קשורות לכבד, האף יותר קשור לריאות. אוקיי? אז זה נחמד שיש לנו את כל חמשת האיברים הפנימיים שקשורים לדברים אחרים, וגם לריח. עברתי אתכם על חמשת האלמנטים פעם שעברה, אז נעשה אולי עוד קצת היום גם כן, אם אתם רוצים. את הצבעים לא עברנו על כל הצבעים, אבל זה נחמד שיש. צבעים וטעמים שקשורים לכל האלמנטים. טוב, עכשיו בוא נעשה את סיבובי הכתפיים שאני אוהבת לעשות. קודם כל תעשו, תרימו למעלה. לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. ותורידו. לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. ותורידו. ועכשיו נעשה את הסיבובים ותתנו לשכמות שלכם להתנשק מאחורה. איזה כיף. ואני אראה לכם עכשיו, אני מקווה שלא תראו לי יותר מדי, אני אראה לכם את הברכיים שלי. היום לא לבשתי מכנסיים כי נורא חם. אז כשאני עושה את הסיבובי הכתפיים, אני גם מלטפת לי את הברכיים. גם מאוד חשוב ללטף את הברכיים, הן גם תומכות בנו כל היום. וגם עוברים שם המרידיאנים של הגוף עד כפות הרגליים. Okay. וכמו שבידיים שלנו, בזרועות שלנו, יש את היין והיאנג, הנקבה, הצ'י הנקבי והצ'י הזכרי. הצ'י הזכרי קוראים גם ווי צ'י, שזה הצ'י המגן. הוא מגן על האיברים הפנימיים שלנו. יין זה נקבה ויאנג זה זכר. ואתם מכירים את הצורה הזאת, העיגול הזה עם השחור הזה כזה שמסתובב, אז דווקא הלבן זה הגברי, הזכרי, והשחור זה הנקבה, כי אנחנו בפנים, אנחנו פנימה. כן, האיברים הפנימיים היותר כהים יותר, כן. אז הצ'י המגן, למשל, זה האור שלנו, השיער שלנו, העצמות, הן מגינות על האיברים הפנימיים. כן. אפשר לעשות גם סיבוב מצד השני, זה כיף. אפשר גם לדחוף, להיות שמשון הגיבור ולדחוף שני קירות הצידה ולהרגיש את השכמות שלנו מתנשקות מאחורה. מידע. ושוב אראה לכם את הברכיים שלי. אז שוב פעם גם פה זה היין וזה היאנג. מאוד חשוב פה למשל הקיבה, מרידיאנים של הקיבה, של ה, לא של הקיבה, של הכבד עוברים פה. של טיס המרה עוברים פה, מאוד חשוב. של הקיבה עוברים דווקא בצד, למשל אתם יודעים שיש כאן נקודה כזאת, גם כן, גם כן שלוש אצבעות מהברך פה, גם כן נקודה חשובה שלה, של הקיבה. יש המון דברים חשובים שיש לנו. עוד נקודה שאולי אני אעבור עליה אחר כך, אני אעשה את זה עכשיו כי אני שוכחת הרבה. עוד נקודה חשובה שאפשר לעשות זה, בואו נראה שתראו יותר טוב את הכף הרגל שלי. תשימו את הכף היד שלכם עד סוף הברך ותראו עד איפה שזה נגמר. אוי, אני מצטערת שהרגל שלי מלוכלכת. אני מסובבת בבית יחפה ויש לי פה חתול עכשיו, אז אני מלוכלכת. עכשיו, איפה שזה נגמר, בנקודה הזאת כאן, פה גם כן זה ממש נקודה חשובה. ללחוץ, כן. את זה עוד לא אראית לכם, זה פעם ראשונה שאני מראה לכם. כן, מאוד חשוב לעשות את זה. ואני אראה לכם גם את הצד השני. אז שוב פעם שמים את היד ככה, ואיפה שהיא מסתיימת בדיוק פה, הנקודה הזאת, ברגל, תעשו כאן גם כן. ממש עושה שטוב. אוקיי, נחזור לפנים שלנו, אוקיי, ונעשה את השדור, וגם זה, השניידר הזה, גם דיבר על זה, אתם יודעים שתמיד אני אומרת לכם לעשות ככה הצידה, הוא דיבר על לשים את זה על הכתף, כן, קשה להגיע עד הכתף, אבל
לכן אנחנו נעזרים קצת ביד, כמה שיותר למטה, כן. וגם הוא עושה סיבובי, סיבובי ראש, יופי לנו. בקטן או בגדול, שלא יכאב. אמרתי לכם, לעלות למעלה ולמטה, זה לא טוב במשך היום, לעשות את זה דווקא בלילה, 10 פעמים, יעזור לכם לישון. וגם השניידר הזה, שוב, גם הוא דיבר על... אתם יודעים שאני תמיד, גם אתם, לא תמיד, לפעמים אני מדברת לכם על שני השקעים כאן, משני צידי העורף, גם הוא דיבר על זה. אז אני אזכר לכם שלשים, לעשות 31 סיבובים פה, או עם הגודלים, או עם האצבעות, שתי אצבעות, בכל צעד, 31 סיבובים, וזה טוב לפני השינה ללכת לישון. וגם פה הנקודה הזאת כאן, מתחת לאוזן, מתחת ללסת, 31 סיבובים לפני השינה. פה זה ממש נעים, אני מקווה שגם לכם נעים. אוקיי, ועכשיו נעבור, עכשיו שהראש שלנו טוב, נעבור לצוואר האגור. נהיה אגורים בתוך ה... בתוך המים, כן. אז שימו אצבע על הסמטר, אחורה, למעלה, קדימה, למטה. לעשות עיגול קטן וחמוד. כן. וזה תרגיל נהדר לגב העליון. אז הגב שלנו מתכופף טיפונת, לא הרבה. אפשר להוריד את האצבע ולעשות בלי האצבע אם אתם יכולים. ואפשר לרדת אפילו יותר למטה. לא צריך לקופף את הגב יותר מדי, כי זה הגב העליון בלבד. כן. טוב גם לעורף, גם לצבא, ובמיוחד לגב העליון. אפשר גם לחליף כיוונים, ולעלות בחזרה למעלה. אני עושה את התרגיל הזה כל יום, ואין לי בעיות של גב עליון. ואני מקווה שגם לכם אין. יופי לנו. אוקיי. בואו נעשה גם קצת מסאז' פה על הצוואר, על העורף, על הגב העליון. תצוותו לכם את הגב העליון, תתחו קצת, כי זה יופי לנו, כן. נהדר. אני אוהבת גם לתפוח קצת על הצד ימין שלי, זה הכבד, פה, לתפוח כאן. צד שמאל זה החול, לתפוח פה, יופי לנו. ועל הבטן, שזה הדנטיין התחתון מתחת לטבור, פה זה המחסן של הצ'י הפיזי. כן, ואפשר לעשות סיבובים, כן, אומרים לעשות 9 סיבובים כיוון אחד, ו9 סיבובים לצד השני, ממש טוב. קוראים לזה דנטיין תחתון. הצ'י הפיזי, הצ'י המרפא נמצא שם. וכפי שהסברתי לכם, איפה שיש תנועה, יש בריאות. מאוד חשוב להיות בתנועה. ולכן אנחנו גם מביאים את הצ'י מהבטן שלנו לעולם, וגם מקבלים חזרה. מאוד חשוב גם להיות בתנועה. ותרגישו את הצ'י אפילו בין הידיים שלכם. שאתם מביאים אותו החוצה ולוקחים בחזרה, אני מקווה שמרגישים כאילו מגנטיות כזאת, מאוד נעים. ופה בחזה זה המרכז השני של הצ'יקון, שקוראים לזה הנשמה שלנו, פה הלב, השרעפת, הריאות, וגם פה אנחנו נותנים אהבה ומקבלים אהבה, בדרך כלל שנותנים גם מקבלים, אם לא מצפים יותר מדי, מאוד כיף. נהדר. והמרכז השלישי של הצ'יקונג שלנו זה פה למעלה. אז זה בין העין השלישית לבחווה ולירקן שלנו פה מאחורה, שזה ממש מול כאן. 3 הנקודות האלה כאן זה היכל השם, היכל הנפש שלנו. ופה זה התודעה, המודעות שלנו. והרבה מהתרגילים, זה תרגילים לא רק פיזיים, זה תרגילים של המודעות. ולכן חשוב מאוד לעשות את זה. כן. יופי, יופי, יופי לנו. אוקיי. אני עדיין ממשיכה לעשות כך, קצת כך, אז אוקיי. ולידיים, וגם לחבק את עצמי, ולעשות לנו מסאז' בזרועות. כן. יופי. כשאתם עושים ככה, תעשו גם עם הכתפיים, את השני.
יופי. ועכשיו בוא נרים ישבה מצד אחד, מצד שני, את האגן מצד אחד, מצד שני, תשלחו את הזרוע, את הפוף, שולחים ממש מרידיאן של הריאות, מרידיאן של הלב, תשלחו הצידה, אוי, משהו נפל. תודה. לא חשוב. מה נעים. אפשר להכניס את את הבטן פנימה ואת הזנה ולעשות עיגולים כאלה. ממש נעים. נעשה אותם גם אחר כך בעמידה. אז בואו נמתח את הידיים בצורה כזאת. איזה טוב, טוב, טוב. ולמעלה, למעלה, למעלה, למעלה. ולהחות. אפשר לעשות כל יד לחוד בצורה כזאת. וכזאת. כזאת, כזאת, יופי. עכשיו, גם כן, בואו נלך קדימה עם גב ישר, ונקפל אותו ונעלה למעלה. גב ישר קדימה, ונעלה אותו למעלה. עכשיו שוב ניגש לכפות הרגליים שלנו, ונעשה את התרגיל לכפות הרגליים. אז אני קודם שמה את הרגל על הברך, ו... לוחצת ככה לברך השנייה, תרגישו את את המתיחה של הירך שלנו, ממש טובים נהדר, מאוד טוב. אפשר להרים את הרגל גם כן, עושה ממש טוב. ועכשיו תחזיקו את הגאונות עם יד אחת, ועם יד השנייה תעשו לכם מסאז' כזה, איזה יפה. אז אני מזכירה לכם גם כשפה בקרסול עוברים המרידיאנים של הגב התחתון, וחשוב לעשות כאן מסאז' עם האצבע ועם האגודל. מאוד חשוב כדי שלא יהיה לכם כאבים בגב התחתון. ולא הזכרתי גם שגם מתחת לברך גם חשוב לעשות מסאז', כי גם שם עוברים המרידיאנים של הגב התחתון, לעשות לכם עם כאבים בגב התחתון. עכשיו עשיתי כבר את זה, אבל בואו נעשה את המסאז' במוח, אוקיי? הבוין הזו זה המוח, ובין שתי הבעונות זה טוב נגד צרבת. והסינים טופחים 60 פעם, עד 100 פעמים. נעבור לרגל השנייה, נעשה אותו דבר. שוב פעם. נדחוף את הרגל ככה, את הברך לצד הזה, שתרגישו את הירך הזאת נמתחת. תרימו קצת הרגל, למתוח את זה עוד קצת אם אתם יכולים. ושוב נתפוס את הרגל ונעשה מסאז' למעלה ולמטה. וגם נעבור כאן על הקרסול עם האצבע והאגודל, שלא יהיה לנו כאבים כאן בגב התחתון. פה למוח מסאז' טוב, ונגד צרבת פה. ומחי מחי כפיים, תודה לכם רגליים, בטח שאתם פה איתנו. כיף לנו איתכם. יופי לך. אוקיי. אז את הרגל תעשו עוד פעם, לא הספקנו לעשות מספיק, תעשו שוב פעם קצת מסאז' מתחת לברך. שם עובד המרידיאן של שפוחית השתן, מאוד חשוב. עכשיו, יש הרבה תפיחות נוספות שלא הספקנו לעשות, על כל הרגליים, אבל בואו נעשה קצת עם הידיים, כן? כי פה חמשת המרידיאנים החשובים, עוברים פה, עוברים מכף היד, חשוב לעשות פה, גם פה חשוב, שיהיה לכם ממש אדום, וגם פה. או בצורה כזאת, שנהיה כמו פרח יפה. כן, זה יופי. ופה, אמרתי לכם, מהזרת זה סוף המרידיאן של הלב, ומתחת לבלוטה הזאת פה זה הנפש. אני אגיד לכם, הסינים לא המציאו את זה, הם עשו המון מחקרים. ותאמין להם, נעשה ככה, כזה צורה כזו, גם כנתפיחות 60 פעם עד 100 פעמים. פה כאן על הצבא, מאוד כיף,
הדבר הזה. וגם טוב לנער תמיד את האצבעות, שהמרידיאנים, סופי המרידיאנים של האיברים החשובים. שלום, שלום לכם, בולה, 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 לכו לשם, או לשם. הכינו לכם סלט ירוק לארוחת ערב, יופי. זהו, זה, אני חושב שסיימנו את כל מה שיש לנו לעשות בישיבה. ונעבור עכשיו לעמידה, אני מקווה שהכל בסדר. אם קשה לכם לעמוד, תמשיכו לשבת, לא יקרה כלום. אוקיי. אני מקווה שאין פה יותר מדי רעש בשבילכם, כי אני... אני שמעת את זה. תעמדו בפיסור קטן ברוחב ברוחב הכתפיים שלכם. והברכיים קצת כפופות. הישבן יושב על כיסא גבוה של קשים. כן. הכתפיים גם כן. רפויות, הקודקוד לשמיים, הסנטר פנימה, והלשון על החייך העליונה, רק שנייה, נסגור את הרדיו פה. אני לא רחוקה מספיק, אני מקווה שלא רחוקה יותר מדי בשבילכם. אני יודעת שיש אנשים שאוהבים לראות את כל הגוף שלי, אבל מה שנעשה, מסתובב. מצד לצד, האגן מסתובב, הידיים זורמות יחד איתו. כן, יופי לנו. אפשר להגדיל את הסיבוב בהסתכלות אחורה, בהרמת הבוהן או העקב. אז טוב, אם אתם לא חייבים לראות פה לגוף שלי, נעשה את זה קצת יותר קטן, מצטערת. יופי. ליצן קטן נחמד, רוקד עם כל אחד. ליצן קטן שלי, אולי תרקוד איתי. אולי, אולי, אולי תרקוד איתי. תתפחו לכם על הדנטיין התחתון. ומאחורה תדחו על הכליות שלנו. אלה הכליות, ופה זה המינמן. המינמן זה מה שמביא לנו את הצ'י המולד. הוא עושה גם עוד הרבה הרבה דברים בשבילנו, כל הגוף. אם אתם רוצים, אני יכולה לתת לכם עוד ידע, יש כל כך הרבה ידע ברפואה הסינית, שאני כבר לא כל כך זוכרת, אבל למדתי את זה. אני יכולה למצוא את זה אם אתם רוצים. עברתי עכשיו פה לחזה, תלכו על החזה, קדימה, ועדיין על הכליות מאחורה. ועכשיו בואו נגיע עד הכתפיים, כי יש לנו בכתפיים המון המון מתח. תרימו עכשיו מה שנוח לכם, את העקב, זה עוזר להרים, יותר, להגיע יותר גבוה, אפשר אפילו להרים הרבה הרבה יותר ולהגיע עד הגב העליון, ממש כיף. אבל אם מישהו מכם בהיריון, לא לעשות את זאת בבקשה, כי זה יכול גם להוריד את הוולד. אני תמיד ממשיכה להגיד את זה, כי תמיד יש כאן מישהי חדשה שלא שמעה את זה מפי. אני מצטער שאני חוזרת על אותו דבר שוב ושוב ושוב. אוקיי. אבל אני מקווה שאתם מרגישים שהמתח יורד. נכון, כיף? לא תביאו שאפשר לעשות, זה ממש סיבובים כאלה גדולים. מי שיכול, זה לא... לא חובה, סיבובים יותר גדולים. לא תרגיל שאני אוהב את זה, לפתוח את הפיסוק קצת יותר, ולפופף רגל אחד, בדרך, למתוח את השנייה, ללכת בצד השני, למתוח את הרגל, ונתיחה מאוד טובה, נכון? נתיחה לכל צד, וזה נכון.
אפשר לעשות ביד גם כאילו, לפתוח ביד, לפתוח את עולמנו. אה, נהדר. אתמול הלכתי לרקוד, פעם ראשונה הזה, שכחתי איך קוראים את התרגיל הזה לקבוצה הזו, אבל זה נהדר, גם שם מדברים על כמה שהתנועה חשובה, תמיד. אז זה נהדר, כל מה שאנחנו עושים כל כך מתאים להמון המון דברים, אז זה ממש יופי, כן. אז עכשיו בואו נקפץ רגע על ה... נקפץ על העקבים שלנו, אוקיי? ותנערו את הידיים שוב. תמיד טוב לנער, כשאנחנו מנערים, אנחנו גם מאירים את הצ'י שלנו, והצ'י שלנו עובר לאיברים האלה, ואנחנו ממש עושים להם טוב. אפשר להשאיר את העקבים על הרצפה, ורק לנענע את הברכיים שלנו. תשתדלו לעלות רגע למעלה ותרגיש, אני כבר מרגישה את זה, מרגישים את הצ'י והידיים, זה גם הדם וגם הצ'י ממש זורם, זורם, זורם. ואני ממש נהדר, אני רואה את הרגיש אותו. נכון, כיף? כן, זה הצ'י שלנו, כן. לא רק מדברים על הצ'י, אבל גם מרגישים אותו. יופי לנו. נהדר. אפשר גם ככה בהליכה במקום קצת, כן, להתנועי הטיפונת. להרגיש קצת חפוי, כן, להוריד את המתח. בואו נרים גם את הידיים למעלה ונרפא. יופי. תנשמו דרך האף והרפא יד עובה. שאיפה דרך האף והרפא. עכשיו נשים את הידיים על המותניים או על הכליות ונעשה סיבובים כאלה גדולים כמה שאפשר. כל אחד בטווח שלה. מזיזים את האגן, אם כואב קצת, תפחידו את הכיוון, את הטווח, כן, ממש תרגיל טוב, מאוד אוהבת אותו, כן, מאוד חשוב לעשות אותו, יום יום. ועכשיו נעשה את התרגיל החשוב לגב התחתון, יד על הזנב, יד על הדנטיון התחתון, מכניסים את הישבה, מוצאים, מכניסים את הזנב ומוצאים, מכניסים ומוצאים. מי שיכול מקפל גם את הברכיים, עושים את הריקוד הזה. אפשר גם לכיוון השני. תרגיל נהדר לגב התחתון. ואם קשה אפשר גם קדימה. נעמוד קדימה בפיסוק קטן ומסובבים את המותניים. זנב פנימה, צידה. אחורה, לצד השני, קדימה. ותשתדלו שכל הטורסו פה מלפנים לא זז. רק המותניים והזנב נכנס. וגם הקודקוד לשמיים והראש לא זז. אתם רואים רק האגן זז. אני יודעת שיש כאלה שאמרו לי שקשה להם. אפשר לעשות רק ככה, פנימה והחוץ. כן? רק ככה, להכניס את הזנב ולא עושים אותו. אבל אם אתם יכולים גם הצידה, אז עוד יותר טוב. נהדר. יופי לנו. וכרגיל, אתם יודעים, מכירים אותי כבר. בין לבין, אני אוהבת ככה לנוח, מרגל לרגל, ולהרפות את הידיים שלי, הפיה נעימה. כן, יופי לנו. ועכשיו אפשר גם להרים רגל, אם קשה לכם, תחזיקו במשהו. מרימים את הברך, 90 מעלות, ועושים סיבוב של השוק, צד אחד. צד שני, זה טוב לשיבור משקל, טוב נגד בריכת סידיים. יופי לנו, תרימו את הברך השנייה, גם 90 מעלות אם אפשר, ותעשו סיבוב של השור בצד אחד, ובצד השני. ממש תרגיל נהדר, שיבור משקל ונגד בריכת סידיים. פנטסטי. יופי לנו. אז התחלנו, מי שהגיע מאוחר, התחלנו עם צוואר עגור, שזה טוב לגב העליון, עשינו את הזנב פנימה, לחוץ שזה טוב לגב התחתון, ועכשיו תכף נגיע לגב האמצעי. לפניכם, אתם מכירים אותי, אני קודם עושה את האס ברוח, אנחנו ברוח מתנהג.
מתנענים כולנו, או שאתם אוהבים להיות כלבנבים חמודים. תמשיכו, תמשיכו. אוקיי. אנחנו מתנערים, זה נהדר, תרגיל נהדר, נהדר להתנער כל יום, פעם אחת לעשות את זה, להרגיש. אומרים שהכלבלבים הם יותר בריאים מהאדונים שלהם, כי אתם מתנערים שיוצאים מהיופי לה. עכשיו תרגיל הגב העליון. אנחנו עדיין בפיסוק הקטן, מביאים את המרפקים למעלה, ידיים רופפות, ושימו לב שהמרפקים פותחים, עצם זה שהם למעלה, הם פותחים את כלוב הצלעות שלנו, ואז לחזה שלנו, לריאות שלנו, יש יותר מקום להכניס המון המון חמצן, ושאיפה פנימה דרך הרב. ואז מוציאים דרך הפה, דרך הרב. שאיפה דרך האף, נשיפה דרך הפה. פה מאחור אנחנו שוב פעם, השכמות שלנו מתנשקות, מקדימה המרפקים שלנו מתנשקים, כן, כאן הריאות שלנו מלאות לפחות ב-60% חמצן, הן נותנות את כל החמצן לכל האיברים בגוף שלנו, במיוחד למוח שלנו שזקוק לזה המון המון המון. ופה שאנחנו מתכופפים, הגב שלנו מתכופף, כל החוליות שלנו נפרדות אחת מהשנייה, זה טוב לנו בשדרה. ושוב אני אראה אתכם, אני אראה לכם מהצד, כשאני מתכופפת, חשוב גם לחשוב על הזנב שנכנס. אתם עושים ככה, תכניסו את הזנב, תכניסו את הזנב, יופי, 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 תרגישו שוב, אתם תראו, זה הגב שלי, הגב שלי ממש מתרגל יפה, יפה, יפה. ואז שאיפה, ושוב אני ממלא את הריאות שלי להמון חמצה. הרבה יותר משיום יום יום יום, כן, לכן תרגיל. זהו שגם צ'יקונג וגם יוגה, אלה שני תרגילים כאלה שנהדרים לנשמה, לנשימה, כן. אתמול פגשתי גם כן מורה ליוגה, ודיברנו על זה גם כן, זה כזה כיף. יופי, תמשיך, אני נורא אוהבת לעשות את זה עוד פעם, עוד פעם. נשימה נהדרת, ונשיפה. תרגיל נהדר. תכף שנעשה את האגורים, עם השיר של האגורים, זה גם כן דומה לזה. אז נעשה עוד קצת, כן. טוב, בינתיים נעבור לתרגיל שאתם אוהבים, בגלל שאתם אוהבים, לרדת עד הרצפה, למי שאין blood pressure, שאין לכם לחץ דם, למי שיש לו לחץ דם גבוה, שירד רק עד האמצע. אני מרפא הכל, הראש, הכתפיים, הכל מורפא, מורפא, מורפא. והברכיים עדיין כפופות, מי שיכול לגעת ברצפה אז יופי, תעשו כן ולא עם הראש, ואפשר לנסות ליישר את הברכיים, זה מותח את הברכיים, ואז עושים יד על הזנב, ולאט לאט להרחיב את גוף חייה, יופי להם, נהדר. אז עשינו עכשיו שלושת תרגילים, גב עליון, גב תחתון וגב אמצעי. אני מקווה שלכולכם יש גם טוב. אתם יודעים, רוב האנשים סובלים מהגב, אני מקווה שאתם לא, ותלמדו את כולם לעשות את זה, זה באמת יופי לנו. אז עכשיו, אולי לפני שנגיע לאגורים, בואו נעשה עוד קצת הרפייה כזאת, תרים ידיים לצדדי ותחתו. שאיפה והרפייה, שאיפה והרפייה, וגם חיבוק שלנו. אתם צריכים לאהוב את עצמכם כדי לאהוב אחרים, יופי מאוד. אפשר לעשות מצד לצד, בקטן, גם כן, או בגדול, שם ממש מי שיכול, למעלה למעלה, ולהחפות. למעלה למעלה למעלה, ולהחפות. עוד הפייה אחת זה בחיבוק של עץ, מחבק את עץ, או כדור של צ'י, ועובר את הסידה בשאיפה, והפייה. שאיפה, הפייה. שאיפה,
של פעמים לערב מצד לצד. בואו נעשה הילה. מזמן לא עשינו את ההילה. אצבעות למעלה ותסובבו מסביב ההילה שלכם. תמיד אהבתי לעשות את התרגיל הזה, כי גם להניה שלנו וגם למרים שלנו יש לנו נכדות בשם הילה. אני בטוחה שעוד מכם יש לכם משהו על זה. נחמד נורא, תרגיל מאוד נחמד. יופי. עכשיו בואו, שוב פעם נמתח את הידיים ולמעלה, עשינו את זה גם בישיבה קודם, ועכשיו נשאף פנימה ולמעלה ועצים והחמצה. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. עכשיו ככה אתם תרגיל כזה. אז תרגיל טוב, אנחנו נותנים תפיחות כאן למרים של כיס המרה, גם כיף. יופי לנו. אוקיי. בואו נעשה פה תרגיל עכשיו לברכיים שלנו. נראה אם אפשר. שימו את הרגליים ביחד הפעם. תעשו סיבובי ברכיים. צד אחד לצד שני. אפשר שוב ושוב ושוב. יופי לנו. תסלחו לי על כל השקים שיש לי פה. החתול הנחמד הזה, סיפרתי לכם שאני אומנת עכשיו של חתול קטנצ'יק של בן חודשיים עם רק עין אחת המסכן, והוא מתחבא פה בבית, וגם תחרבן לי שם על הסקים האלה, אני צריכה ממש לחפש אותו. הוא מתחבא כל הזמן, אני לא יודעת איפה שהוא, וכבר מצאנו משפחה שרוצה לאמץ אותו, אבל אנחנו צריכים להשיג אותו, ואנחנו לא יודעים, הוא מתחבא בבית ויש מקום. נורא מצחיק, מדי פעם אני שומעת אותו, רואה אותו, אבל בורח תמיד, לא מצליחים לתפוס אותו. אני חושב שאולי יישאר איתי כל החיים, כי אי אפשר למצוא, אי אפשר לתפוס אותו. טוב, מילה, מילה, מילה. טוב, בוא נעשה עכשיו את האגורים, אוקיי? לא חייבים למצוא את השיר, כי אני רואה שאין פה את החברות שלי שבדרך כלל משמעות השירים. אז רגע, מי שנכנסת. אוקיי. אז יד למעלה, יד למטה, ועומדים על רגל אחת 90% מהמשקל, מרימים את העקב של הרגל השנייה, מותחים את הגוף, ממש מתיחה נהדרת, תרגישו איזה כיף המתיחה, וגם נושמים פנימה, וזה גם הנשימה נהדרת. ואז מתכווצים, מוצאים את כל האוויר. ושפו מהצד השני, ומעבירים את המשקל לצד אחד, גם טוב נגד בריחת סידיים. האגורים חולפים מעל הכפר, האגורים עפים מהנהר, האגורים עוזבים, עפים אל הדרום החם, מתי נהיה גם אנו שם, האגורים עוזבים. עפים אל הדרום החם, מתי נהיה גם הנשמה. יופי לנו. ובואו נראה אם אני אמצא איזה שיר אחר נחמד. בגלל שאני הכנתי דווקא היום, הנה יש לנו את השיר של הפרברים. אני מקווה שתשמעו, שמתי לב שלא שומעים כל כך טוב. נכון? אנחנו ציפורים. אם הסתם חזרו הציפורים, מעבר למדבר, מעבר להרים, והוא ראה אותה הענן, והיא כולה נוצה, והיא דקת קטנה. זה היה אם בו הסתם הוא אותה כל כך אהב, הייתה יפה כמו בשירים, כמו בסתר הציפורים. עכשיו הצידה רק עם יד אחת.
פנלקן מהשדים, והיליק את הזרעים מתוך הרגעים, והוא שרק לשיר של אהבה. והיא נתנה לו שי נוצה מתוך זנבה. זה היה אמו הסתיו, הוא אותה כל כך אהב, הייתה יפה כמו בשירים, כמו בסתיו הציפורים. יופי לנו. מספיק. יופי לנו. אני אוהבת מאוד הציפורים האלה, זה כיף. אולי נשמיע עוד אחד, אבל אולי זה מספיק. יש הרבה. גלגל ענק אתם אוהבים. אפשר לעשות גלגל ענק אם אתם רוצים. עשינו אותו באחרונה די הרבה. תשתו מים אתם צריכים כמוני. הסרטון הזה מיועד לבני הגיל השלישי שאוהבים תרבות, אומנות, מוזיקה איכותית ולראות עולם. אם אתם רוצים לטייל ברחבי תבל... איך שגלגל מסתובב גלגל מסתובב למעלה הוא עלה למעלה היא נפלה ושוב לאט חלה מעלה כי גבוה זה המון קרוב אולי רחוק הבכי והצחוק מעלה לבן נשאר לבן שחור נשאר שחור היה שהוא לא יצור רק הלאה גלגל מסתובב אני מופיע פנימה, תאולים מעלה, ועשו את הקרדים. גלגל מסתובב לו. אוקיי, מספיק. תסלחו לי. כן. אוקיי, חבר'ה. בואו נלך רגל אחת קדימה ורגל אחת אחורה, מרימים עקב, מרימים בוהן, זה מאוד תרגיל טוב, יש כמה תרגילים פה לעשות, אז בואו קודם נשאף אוויר פנימה ונחבק פה קדימה. אז פה אנחנו מתנשקים, מנשקים את השכמות שלנו מאחורה, ופה אנחנו מחבקים מישהו שלא ראינו הרבה זמן, שאיפה ונשיפה. נהדר, נשיקה וחיבוק, ממש מתנים אהבה. נשיקה של השכמות וחיבוק שלנו, או של עצמנו, או של מישהו שאנחנו מתגעגעים אליו. מחליף רגל, שוב פעם מעלים עקב, מעלים בוהן, ושוב פעם נשיפה, נשיקה ונשיפה וחיבוק. שיפה. בואו נגלגל גלגל קדימה הפעם, ממש גלי ים, כזה טוב, נהדר. אפשר לכיוון השני, יופי. אפשר בכלל גלי הים יכולים לעבור מצד לצד, וזה כיף לנו, כן, תרגיש אותנו טוב לנו. ובואו נהיה עכשיו נמרים, נרים נכנסי ג'ינס למעלה בשאיפה ושאיפה ונשיפה שאיפה יופי לך. את הנחש, אתם זוכרים את הנחש, אין לי את השיר, אבל הנחש, הוא, זה, היד שלי זה נחש, זה הראש של הנחש, הנחש נכנס כאן למערה,
ומסתובב כמו בצורת שמונה עד הברכיים, עד הברך, וחוזר חזר. עכשיו מכניסים דרך הנחש השני, בתוך המערה, מסתובב עד לברך, והולך חזר. אז ממש אתם עושים סימן של שמונה ביד כזה. היד שלכם מסתובבת, זה מתי תרגיל נהדר למפרקים של הזרוע שלנו. ממש טוב, כן. אפשר ללכת הצידה אפילו בצורה כזאת, צידה, ולחזור חזר. הצידה ולחזור חזר. גם ללמעלה אפשר לעלות ולחזור חזר. ולמעלה ולחזור חזר. גם לעשות השמונה הזה, אפשר בכלל לצייר מספר שמונה, גם כן נורא אוהבים את זה בצ'יקונג, לעשות שמונה עם היד, כן, עם כל הגוף, כן, נעשה עם היד השנייה, מספר שמונה כזה יפה, כן. אני אוהבת לעשות את זה כשאני מגלגלת ככה, אני אוהבת לגלגל שמינייה כזאת, אפשר לגלגל ככה, צורה כזאת, התשיעי שלנו מתגלגל, יופי, וגם נעשה את הצורה הזאת, שכאילו אנחנו בהודגה. כן, הולדן עושה את התרגיל הזה. תפתחו את הפיסוק שלכם קצת יותר, ותלכו לצד אחד, תקלטו את הברך לצד אחד, תביאו את הידיים שלכם יותר הצידה, ותסתכלו הצידה לרגל שמושטת החוצה, כן, שהיא שמה. עכשיו תחזרו חזרה, ותסתכלו הצידה, והידיים בצד אחד, והראש לצד השני. כן, מתיחה טובה לכל הגוף, כן, בצורה כזאת וכזאת. כזאת וכזאת. ועכשיו בוא נעשה תרגיל של, של הריאות שלנו. שאיפה ללמעלה ונשיפה ללמטה. שאיפה ונשיפה וחוזרים חזרה ותופחים לנו על החזה. על הריאות, כן. אז שאיפה, ותעלו על קצות האצבעות עכשיו, נשיפה, ומי שיכול גם לעמוד לשנייה אחת על העקבים, אז הוא מותח לנו את כפות הרגליים נהדר, ותופחים על הריאות שלנו. זה מה שהסינים אוהבים לעשות 39 פעמים ביום. שאיפה על האצבעות, נשיפה על העקבים, ותפיחה על החזה. שאיפה, נשיפה ותפיחה. שאיפה, נשיפה ותפיחה. שאיפה, נשיפה ותפיחה. יופי לנו, עוד פעם אחרונה, שאיפה על האצבעות, נשיפה על הכאבים. כשאנחנו מותחים את כפות הרגליים ככה וככה, זה ממש מותח את כפות הרגליים, זה ממש תרגיל טוב. טוב, בואו נשב עכשיו, זה כמעט הסוף. כן, ונעשה אולי מדיטציה. מה? מה? מה אמר? מה עם התה הסיני? התה הסיני, אוקיי. טוב, אני כבר התיישבתי, אני אעשה את זה בישיבה, גם אפשר בישיבה. אז... בוא נעשה, אפשר עם שני מגשים, שאז נותנים את זה הצידה, ואתם לא רואים אותי כל כך טוב. נעשה מגש אחד, אתם טוב, אתם יודעים מה אני אעמוד, כי קשה לעשות את זה בישיבה, כי אתם לא כל כך רואים. אז אתם, אתם פותחים קצת יותר את ה... אתם מביאים את המגש של התה הצידה, אחורה, בצד השני, קחו לכם תה חבר'ה, קדימה. הצידה פה, אחורה וקדימה כאן. ועכשיו אני מחליפה ידיים ומביאה את מגש התה לצד הזה. מי רוצה תה? מי רוצה דבש? מי רוצה סוכר? בואו קחו חבר. אוי, מחר אני אתן לכם את זה אולי. טוב שהזכרת לי את זה. מחר אני אעשה את זה פה בבית. רעיון מצוין, טוב שהזכרת לי. מי זו הייתה שדיברה? מרים. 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 אוקיי, מרים ינאי. כן, 100%, יופי. אז בואו, אני נעשה קצת מדיטציה קצרה. שימו, רק שנייה, אני אחביא אתכם עוד פעם, כן? שימו יד על החזה ויד על הדנטיים.
זה חשוב איזה יד? בדרך כלל, אני בדרך כלל עושה יד ימין למעלה ויד שמאל למטה, אבל זה לא חשוב, זה לא חשוב. וכששמים יד על יד לנשים, הנשים תמיד שמות את יד ימין למטה ויד שמאל למעלה והדברים הפוך. זה ששמים שתי ידיים ביחד. אבל עכשיו אנחנו לא עושים. אז אני שמה ככה יד אחת פה, יד אחת למטה. סועפת ומבקשת, אומרת תודה על היקום שלנו הנהדר, שהביא לנו את הצ'י. פנטסטי, וגרם לכולנו כאן לעשות כאן ממש המון צ'יקום וליצור שדה של צ'י חבר'ה. שמנו לנו כאן משפחה נהדרת, זה ממש מחזק את כולנו, ואנחנו משתפים את הצ'י עם כולם. תדעו לכם שלא רק אתם מתרגלים של עצמכם, אתם מתרגלים של כל הקהילה פה, זה ממש עושה טוב, ממש ממש בריא, מאוד טוב. אז בואו, אם לא אכפת לכם, בואו נעשה טיפונת מדיטציה קצרה, אוקיי? אז אני יושבת, אני יושבת עכשיו בתוך יער, כן? כן, אני אוהבת לשבת בתוך יער, לבד לבד. יער של חיות, מאחורייך. כן, החיות מאחור, נו בטח אני ביער. ואני לא מפחדת, חבר'ה, אני יושבת ונהנית לראות את העצים. אם יש שמש, אם אני אוהבת שמש, אני יושבת בשמש, אם חם לי, אני יושבת בצל, איך שאתם רוצים. העיקר שתרגישו טוב, קרחת יער אתם ישנים, נהדר. ופתאום אתם שומעים צעדים מאחורה. מישהו אחר היה, היה נבהל, אוי. אבל אנחנו מרגישים כל כך טוב עם עצמנו, אנחנו פחדים. מי זה? מי זה פה? או, טוב, זה נראה כמו ג'ירפה, אני יודעת את זה. טוב, אני תמיד אומרת שזה ה... הלוויה שלי מגיעה, כן. שלום לך לוויה, מה שלומך? והיא לוקחת אותי אחורה להגיד שלום לילדים שלה, כזה כיף. ואני נהנית, אחר כך חוזרת שוב לקרחת היער, מברכת אתכם גם כן שיהיה לכם הכל טוב. ותודה לכם, בנות, ואולי יש כאן בובן, לא שמתי לב. תודה לכם, חברות, שבאתם לתרגל איתי, אתם גורמות לי כל כך הרבה אושר. תודה, תודה רבה. עכשיו אני אסגור את ה... אני אסגור את ההקלטה, אם אני אצליח למצוא את זה.